במהלך הזה ויקטור אלודיפו קרא את גיד הפיקה, וזה ממש לא פעם ראשונה שזה קורה לו, אז בואו נבין מה היה שם. גיד הפיקה הוא חלק בלתי נפרד ממנגנון האישור של הברך. מנגנון האישור זה כל הרכיבים שמיישרים לנו את הברך. הוא מורכב משריר הארבע ראשי שמחובר מהירך דרך גיד הארבע ראשי, עובר לפיקה שמשמשת כמעין מנוף כדי להרחיק מעט את הגיד מהגוף ולייצר יותר תנועה. דרך גיד הפיקה מתחתיו שמחובר לשוק. הפיקה היא עצם ססמואידית, כלומר היא עצם שהיא יושבת בתוך גיד. הגיד לפני הפיקה נקרא גיד הארבע ראשי, ומתחת לפיקה נקרא גיד הפיקה, ושם הקרע של ויקטור אולדיפו. האבחון של קרע בגיד הפיקה הוא די פשוט, אנחנו נראה המון כאב ונפיחות ברגל של המטופל, אנחנו נרגיש את הגיד ונראה ממש חתיכה חסרה שם, איזשהו שקע בגיד. בנוסף, הנפצע יספר על הרגשת פאק, כלומר איזשהו רעש חזק שהוא גם שמע וגם הרגיש אותו בברך, ותחושה של קריסה בברך. ברנטגן ניתן לראות שהפיקה גבוהה יותר מהרגל השנייה, ובאולטרסאונד ניתן לראות ממש קרע בגיד. כמו כל פציעה, הפציעה הזאת קורית בגלל עומס יתר על הרקמה. זה יכול להיות עומס ממושך במשך זמן רב, וזה יכול להיות עומס חד פעמי. בגיד הפיקה המצב קצת שונה. גיד הפיקה הוא מאוד מאוד עבה וחזק, והמטרה שלו זה לעמוד בעומסים חוזרים. קרע זה לא דבר נפוץ. אחוז הפגיעות בגיד הפיקה הוא חצי אחוז בלבד. ככה שלרוב, קרע בגיד הפיקה יהיה בגלל איזושהי בעיה שנוצרה לפני זה, והיא הגורם התורם לקרע. לרוב, לפני קרע בגיד הפיקן, נראה דלקת כרונית בגיד, מה שמאוד מחליש אותו ולא נותן לו את היכולת לספוג את העומסים. האופציה השנייה הם כאבים ברגל השנייה, כלומר איזושהי בעיה אורתופדית ברגל השנייה, הבריאה, שגורם להפעיל יותר לחץ על הרגל הנפצעת. ויכול מאוד להיות שזה המקרה עם ויקטור. בשנים האחרונות ויקטור סבל משני קרעים בגיד הארבע ראשי ברגל ימין. הקרע הראשון קרה בינואר 2019 ולקח לויקטור יותר משנה לחזור לפעילות, ובמאי 2021 הוא קרה שוב את אותו גיד ולקח לו עוד עשרה חודשים לחזור. אז כאמור, זה הקרע השלישי בגידים לוויקטור, וזה חריג מאוד. אחוז הפציעה החוזרת בגידים בקרעים שכאלה הם סביב ה-3% בלבד. הסיבה לפציעות האלה אצל ויקטור לא ממש ברורה. יכול להיות שוויקטור סובל מדלקות חוזרות בגידים בברך שאנחנו לא יודעים עליה, ויכול להיות שיש לו איזשהו פגם גנטי, כלומר איזושהי חולשת גידים ורצועות טבעית שגורמת לקרעים האלה. אז מה עושים אחרי שיש קרע בגיד? לרוב נלך לשיקום ניתוחי. תוצאות השיקום השמרני הן לא כל כך מוצלחות, גם בגלל שצריך ליישר את הברך לאורך זמן כדי שחתיכות הגיד יתחברו, וגם כי זה מאוד מאוד מחליש את הברך התקופה הזאת באישור. בנוסף לגיד הפיקה אין אספקת דם כל כך טובה, ולכן הוא יחלים בצורה מאוד מאוד איטית ולא כל כך מוצלחת. כך שלרוב הפתרון הוא ניתוחי. בניתוח יש מספר אופציות והן תלויות באזור הקרע בגיד. כלומר, אם הקרע הוא במרכז הגיד, אז פשוט תופרים את שתי חתיכות הגיד ביחד. אם הקרע הוא בחלק העליון של הגיד, קרוב לפיקה, לרוב הניתוח יהיה חורים, תעלות בתוך הפיקה ועיגון הגיד לחלק העליון של הפיקה. אם הקרע הוא בחלק התחתון של הגיד, כלומר קרוב לעצם השוק, לרוב יעגנו לעצם השוק בעזרת ברגים. במידה וצריך שתל כדי לייצר את הניתוח, כלומר שגיד הפיקה לא יכול להתחבר, אז לוקחים שתל או מאחד משרי הגוף, או מגופה, שתל חיצוני. הקושי הגדול בניתוחים כאלה הוא מציאת המתח הנכון בגיד. כלומר, אפשר לעשות אותו רופף מדי, והברך תרגיש מוזרה, ואפשר לעשות אותו מתוח מדי, ואז הברך תהיה כזה בקיבוץ מתמיד. השיקום אחרי ניתוח כזה הוא די ארוך. מתחילים בשבועות הראשונים בתנועה בסיסית, רק כדי קצת להגמיש את אזור הניתוח ולהחזיר את הרגל לתנועה. ממשיכים עם חיזוקים בסיסיים של הרגל, בעיקר מנגנון האישור של הרגל. בהמשך מייצבים את הברך ועובדים על כל הכוח מסביב. לרוב אחרי שישה-שבעה חודשים ניתן לחזור לפעילות גופנית בסיסית, כלומר ריצות וקפיצות, אבל לחזרה לפעילות מלאה, במיוחד אצל ספורטאי מקצועי, ייקח לפחות עשרה חודשים. במחקר שנערך בצבא ארה״ב נראה ש-75% מהקוראים את גיד הפיקה ושעברו ניתוח חוזרים לפעילות מלאה. ויקטור שבוע הבא יהיה בן 31, וזו פציעה שלישית קשה שהוא עובר. אני מעריך שהוא יחזור לפעילות, אני לא חושב שנחזור לראות אותו באותה רמה. שיהיה בהצלחה.